ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקי'ס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים השבים. ובחלק הזה אנחנו נמשיך לעבוד עם הערכים, ונראה כל מיני פונקציות שיש להם ערכים שאמורות לעזור לנו בהמשך, שנתחיל לעבוד עם ערכים דינמיים. ואני מניח שבהמשך העונה הזאת, במיוחד בקורס הפרימיום, אתם כבר תבינו למה הכוונה מערכים דינמיים. אבל עכשיו בואו נתמקד בפקודות שיש לנו במערכים. אז קודם כל יצרתי לעצמי שתי קבצים, יצרתי לעצמי קובץ HTML ותיקיית Js שבתוכה יש את הקובץ array-fuck.js ואנחנו רוצים לקשר ביניהם. אז בדיוק כמו שראיתי לכם בשיעור הקודם, אני פותח את התיקיית סקריפט וכותב בתוכה src, שווה. מזכיר לכם, אם אתם לוחצים קונטרול רווח, אתם מקבלים הצעות מה אפשר להשלים. אז אני הולך לתיקיית Js ובוחר את array-fuck. ואנחנו נתחיל עם מה שאנחנו מכירים, כי אנחנו עדיין לא מכירים את הדבר שנקרא דפר, אז אנחנו פשוט נכתוב Windows on Load שווה function, הפעם נצא את זה בלי אירו function בטעות, ובואו נייצר לעצמנו איזשהו מערך, בדיוק כמו בזה הקודם, ישר בשיטה החדשה, אז אני מסביר לכם, כדי לייצר מערך חדש, או שאני כותב Newerach את השיטה הישנה, או שאני פותח סוגריים מרובעות ליד ה-P וה-M סופית במקלדת, ובעצם כדי להבדיל בין התאים אנחנו כותבים פסיקים, אז בוא נעשה שוב A. b, c, d, v לצורך העניין, אתם מה, היא לא צריך כרגע, נעשה את זה ככה, אל תשיפט 0 יסדר לנו את העניינים גם כן, ואני מזכיר לכם גם את הפקודה, console שבעצם מאפשרת לי לראות מה קורה בתוך המשתנה, ואני אכתוב ABCAR, ואנחנו עכשיו נראה בעצם את המערך הזה בקונסול, נעשה אופן ללמוד סרבר, ואני מזכיר לכם לוחץ f 12, יכול להיות שזה יהיה כאן בצד, יכול להיות שזה יהיה כאן למטה, אני אעשה שוב איזה רפרש כדי שהארור ייעלם. ואני הולך כאן לטאב קונסול, ואתם יכולים לראות איך זה בנוי. וכרגע A ביטה 0, כי אני מזכיר לכם שמארחים 0, B1, C2, D3 ועוד. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם איזה בעיה קטנה שהתקלנו אה, בשיעור הקודם, ואז אה, להתחיל להראות לכם כל מיני פקודות שמאפשרות לכם בעצם להוסיף תאים די בקלות, ועושות עוד כמה דברים מעניינים. אוקיי, אז אני מתזכר אתכם ששיעור קודם הראתי לכם, שנגיד אם אני רוצה להוסיף תא, או לדבר עם תא מסוים, במקרה זה אני רוצה להוסיף תא, אני יכול לתוך סוגריים מעובעות, זה ממש שאני רוצה לדבר עם תא מסוים, ואם אני מדבר עם תא ארבע, דרך אגב כאן הפסיק אפשר למחוק אותו, דרך אגב. אם נדבר עם תא 4 ויגיד לו שהוא שווה E, כי בעצם התא האחרון שלנו זה D שהוא 3, ואנחנו נעשה עכשיו קונסולוג, אנחנו נראה ש-D נהיה ב-4, והאורך של המערך הוא כבר חמישה תאים, אתם גם כתוב 5, כי יש 5 תאים, ואתם רואים שיש גם את D ב-4. ואז הבעיה הייתה, שאם נגיד מחר בבוקר, אומרים לי שומע, יש לנו גם כן תא בהתחלה של A uh, בקפיטל, סתם יושב לקטע. אז מה שיקרה, E לא יתבסף בסוף אחרי D, אלא יחליף את e, D, כי כרגע D הוא בתא 4, אוקיי? כי זה 0, זה 1, בואו נכתוב מלמעלה. אוקיי, אז אתם יכולים לראות שכרגע D נמצא בתא 4, C בתא 3, B בתא 2, כי אנחנו מתחילים מ-0, אני מזכיר לכם. ועכשיו שאני אפעיל את זה, אנחנו נראה שעם הליים סרבר, אה, שה-D יתחלף ב-E. אוקיי? זה C, ויותר מהשאר E, וה-D יתחלף. ואני רוצה בכל זאת להוסיף את ה-OT, אבל אני לא יודע כמה תאים יש במערך, ובהמשך שבאמת מערכים דינמיים, אנחנו לא נדע מה האורך האמיתי של המערך, ולכן אנחנו נרצה להשתמש בפקודה הבאה. אז כדי להוסיף תא בסוף של המערך הזה, ושהוא ייצור עריכת חדש ויוכניס את מה שאני אגיד לו, יש לנו את הפקודה built in בתוך מערכים, שנקראת פוש, אז אני כותב נקודה פוש, שזה מתודה שהיא built in בתוך מערך, ואת הערך שאני רוצה, נגיד אני אכתוב כרגע E. נכתוב בכוונה E גדולה כדי שתראו שזה הגיע מכאן ועכשיו שנעשה open-med-life server אתם תראו שכבר המערך הזו עם שישה תאים ואחרי D הגיע ה-E שכרגע הוספתי ופוש בעצם מה שהוא עושה מוסיף תא בסוף המערך עכשיו כמו שיש לנו את הפוש יש לנו גם פקודה שנקראת unshift ואן שיפט מה שהוא עושה, בואו נעשה כביכול שאני מוסיף את ה-Z, הוא יוסיף בתחילת המערך ויקדם את כל התאים הבאים קדימה. אוקיי, מוסיף תא בתחילת המערך. בואו נראה רגע אחד, נעשה open live server. ושימו לב שה-Z שהוספתי עכשיו יהיה דווקא בתא 0, וכל התאים האחרים יתקדמו קדימה. אני רוצה להגדיל לכם את זה גם כן, ואתם יכולים לראות את התוצאה. בואו נבחר גם את האי הזה הראשון, קצת פגעה אה, אותנו, בדיוק, זה עוד זה. אוקיי, אז עכשיו זה המצב הנוכחי. כאן אני שמתי קומייט למי שלא הבין, כדי שתוכלו לראות כל אחד מהמספרטה שלו. ובואו נראה עוד פקודות. ושימו לב פקודה נוספת שיש, פקודה שנקראת פופ, שהיא דווקא מוחקת את התא האחרון. עכשיו, אני בכוונה אבטל את הפוש, אני מזכיר לכם קונטרול סלאש, איפה שהסימן שלנו שם קומט במהירות, או פעמיים סלאש. ואני אשים את הפופ, והפופ מוחק את התא האחרון, אבל הוא יודע לעשות איזה עוד משהו מעניין. ולפני שנשתמש בו, רק שימו לב שיש כאן פסיק למחוק אותו, אוקיי? ושימו לב שנעשה open live server, עכשיו המערך יהיה רק עם שלושה תאים, והתא האחרון D נמחק לנו, אוקיי? נשאר רק ABC מהמערך הזה. עכשיו, שימו לב שפופ יודע לעשות משהו נוסף, וזה להחזיר ערך. בהמשך תלמדו על פונקציה של מחזירות ערך, אז זה אולי קצת יהיה יותר ברור. אבל בואו נכתוב סתם let last del, סתם נתתי את זה משתנה, אני אומר לו שהוא שווה last del, ושימו לב מה הוא יכיל בתוכו. הוא יכיל בעצם את התא שהוא מחק, ואתם תראו שה-less del יהיה שווה d. אני אפעיל את זה, ש... אני דרך כלל מזכיר לכם שאתם מפעילים קובץ תמיד דרך ה-HTML אפעיל, לא דרך ה-JavaScript, כפתור אם אני אופן מלאב סרבר, ואתם רואים הוא יחזיר לי בשורה 10? את d, כי זה מה שהוא מחק. אז אתם יכולים גם לקבל בחזרה את מה שמחקתם. את התא האחרון. עכשיו, כמו שיש את הלסט דל, ואני אמחוק, יש גם כן, חבר'ה, אפשרות למחוק את התא הראשון. וכדי לעשות את זה, זה בדיוק הפקודה ההפך מהאנשיפט. האנשיפט הוסיף בהתחלה, אז יש את הפקודה שנקראת שיפט. היא מוחקת את התא הראשון, כמובן מחזירה את כולם אחורה, <koff> והיא גם מחזירה את הערך של התא שהיא מחקה. אז שימו לב, אני אפעיל את זה, ותראו עכשיו שפרס דל יהיה שווה בעצם A. אוקיי, אז עכשיו תראו BCD, כי מחקתי את הפופ של מקודם, ושם לי את ה shift ותראו אם הוא החזיר לי את הערך A. אז זה ארבע פקודות חשובות שכדאי להכיר, ועכשיו אני רוצה לראות לכם פקודה שהיא ממש ממש חשובה גם להמשך. בואו נוסיף כאן גם את ה-OT, שוב, שהיא תהיה לנו כאן, כמובן היא תהיה בית ה-4, ובואו נניח שאני רוצה עכשיו למחוק תא לא מההתחלה או מהסוף של המערך שלי אלא באמצע. בואו נגיד שאני רוצה למחוק את d. אז אנחנו יודעים כרגע ש-d נמצא באינדקס 3, אוקיי? האינדקס שלו זה בעצם נקרא 3, זה דרך אגב זה נקרא אינדקס המספר תא שהוא נמצא בו. <coughs> אז שימו לב שיש לי פקודה שנקראת ספלייס. והספלייס במרץ מרדל שלה מקבלת שתי פרמטרים. הפרמטר הראשון זה איזה מספר תא אני רוצה למחוק, אז במקרה הזה אם אני רוצה למחוק את d אז אני רוצה למחוק את 3, והפרמטר השני זה כמה תאים כולל התא הזה אני רוצה למחוק, בדרך כלל זה יהיה 1. בואו נראה רגע אחד מה זה עשה ל abcar אני אפעיל את זה, <coughs> ואני אחת עצב 12, ואתם תראו שבעצם מה שקרה זה ש-d נמחק לי מהמערך, אתם רואים מה שליטי את abc-e, אתם רואים באורך של המערך גם הוא רק 4. עכשיו אם הייתי כותב כאן שתיים במקום אחד, אז הייתם רואים גם שתא E היה נמחק, כאילו זה היה מוחק את שתי תאים, כאילו גם מוחק את D שאני רוצה אותו, וגם את E. אתם רואים? ואם הייתי כותב את השתיים, אז גם E היה נמחק. יפה. עכשיו, יש כאן בעיה קטנה. בואו נניח, ששוב יש לי כאן איזשהו מערך דינמי, ונניח במהלך המערך הזה נוסף לי נגיד התא Z, אז אם אני עכשיו אעשה ספלייס שלוש אחד, הוא לא ימחק לי את D, הוא ימחק לי את C, שימו לב, כי כרגע הוספתי את Z, ש-Z הפך להיות 0. אני אעשה אופן מלאב סרבר, שימו לב חבר'ה, שמה שקרה לי כרגע, זה שמחקתי את C במקום את D, כי נוסף לי תא אה, בהתחלה, והוא דחף את כולם קדימה, ועכשיו C הוא בעצם 3 ולא D, D כבר נהפך להיות 4, אה, וכשהוא מוחק אותו אז הוא חזר להיות 3, אבל הוא בעצם היה ב-4, ואז הוא מחק לי את C, שהוא יהיה אה, 3. אז יש ישנה שאלה, איך אני בכל זאת מוחק את D בלי קשר לאיזה מספר טאו. אז בשביל זה חבר'ה, יש לנו פקודה שנקראת אינדקס אוף, שהיא מחזירה ערך של משהו שאני מחפש במערך. איך אני עושה את זה? אז בואו נעצור משתנה שנקרא לו נגיד סתם בשביל הקטע אה, search D, אני גם לקרוא לו בכל שם אחר. אני כותב ABCAR ואני כותב אינדקס אוף, אוקיי? אינדקס אוף, בעצם מה שהוא יעשה, הוא יחזיר לי את מספר הטא של מה שאני מחפש כפרמטר. עכשיו אם הוא לא מוצא הוא יחזיר לי מינוס 1, אבל אם הוא כן מוצא הוא יחזיר לי את המספר תא שלו. ובמקרה הזה, בגלל שהוספתי את ה-z, הוא יחזיר לי את ה-4. ואז כאן במקום לכתוב 3, אני יכול פשוט לכתוב עכשיו search d. וכשאני אפעיל את זה, אתם תראו שהוא ימחק לי את d. בואו אני אראה לכם את זה, רק נגדיל את זה כאן למעלה שתראו את זה יותר טוב. ושימו לב שלא אכפת לו שיש את Z בהתחלה, הוא מצא ID ומחק אותו. ושימו לב שגם החלטתי להוסיף עוד המון פעמים Z בהתחלה, שימו לב שהוא מחק בסוף את D. וזה כל היופי של ספלייס, שאני יכול בעצם למחוק תא שאני רוצה עם האינדקס סוף. ושימו לב עוד משהו מעניין, שספלייס גם הוא מחזיר ערך, אבל הוא מחזיר מערך. הוא מחזיר לכם את התאים שהוא מחק בתוך מערך, אז אני אכתוב נגיד את דל AR, בשעון אה, כאילו מערך שנמחק, דרך אגב שימו לב שתמיד אני במערכים אוהב לכתוב את המקף תחתון AR, אמרתי לכם זה גם שיעור קודם, ובואו נראה מה אנחנו מקבלים בקונסולוג של הדל AR, אתם תראו שבמקרה הזה אני אקבל אה, מערך עם תא אחד, שזה בעצם D בתוכו, כן, אני אגדיל את זה שתראו את זה, אתם רואים? אז קיבלתי כרגע רק את D, עכשיו אם הייתי כותב לו כאן 2, אז אתם יכולים לנחש, הייתי מקבל מערך עם שתי תאים, הייתי מקבל גם את D וגם את T, e, וכמובן ABCR היה פחות uh, D ו-E. אתם רואים, D -E נמחקו, אבל הוא uh, החזיר לי במערך שהשוות אותו לספלייס את D ו-E. בהמשך אני אסביר לכם על ספלייס uh, עוד כמה דברים. עכשיו נוצרות לכם עוד דבר אחרון שחשוב לי שתכירו, וזה פקודה שיכול להיות שראיתם אותה תוך כדי הסרטון, שנקראת Length. אני בכל זכותו נקודה לנף, הוא פשוט מחזיר לי את מספר התאים, ובהמשך אתם תראו שהפקודה הזאת היא ממש חשובה כדי שנוכל לבצע כל מיני פעולות על המערך, שבסרטון הבא אני סביר להניח יראה לכם. אני אעשה open with live server, סב 12, ואתם רואים, הוא החזיר לי את המספר תאים שיש למערך, אוקיי, עם הנקודה לנף. אז זהו, עד כאן לגבי הסרטון הזה. בסון הבא אנחנו נמשיך את המערכים ונראה לכם עוד כמה פקודות חשובות, גם לגבי ספלייס וגם מה שנקרא סלייס וגם איך אתם יכולים לעשות עולה על מערך. אז נראה אתכם חבר'ה בסרטון הבא. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו, עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים אה, להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה.